הרגל. אני מסיים את הראש. איזה יפה. שיושב בחלון. תקראי איזה גדולה היא ואיזה יפה היא. אוי, אוי, אני נתקל במראה של האוטו. איך אני אסע עכשיו? הוא חוסם לי את הנסיעה. פשוט נעשה לו ככה. שלא יאכל את האוטו. איך סע, מה קורה שם? איך? מה הוא אכל? כנראה הוא חושב שאנחנו צריכים לזרוק... יו, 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 הוא שובר לי את המראה! שלא יאכל את המראה. תסתכלו. תסתכלו מה הוא עושה למראה שלי! היי! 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 הוא הרס לי. צריך לצפור לו! שיפה! אנחנו נתקדם. לא לצפור. תראו את הנחיריים שלו, תראו איזה נחיריים יש לו. אמא, יש לו לי את המראה. אז תזוז מפה. לא, קודם אתה צפצף לו.